ירושלים הוא יום מיוחד. הוא השלמה ליום העצמאות. אבל מה ההבדל? ביום העצמאות אנחנו שמחים על הקמת המדינה, ביום ירושלים על הניצחון במלחמת ששת הימים, וכיבוש כל ארץ ישראל והר הבית. מה המשמעות של העובדה שהנס מתחלק לשניים? פשוט מאוד. כתוב בספר יחזקאל שגאולת ישראל תפסיק את חילול השם לעיני הגויים ותביא לקידוש השם לעיני הגויים. עכשיו, מה הקידוש השם שיש לעיני הגויים? כאשר מתברר שאמונתם לא נכונה. כן, זה מה שהרמב״ם אומר, שמה שהנוצרים והישמעאלים חידשו בעולם, זה כדי להכין את הדרך לביאת המשיח, אבל כשיבוא המשיח, יתברר לכולם שהם טעו ושאבותיהם יטעו. אבל יש, צריך לברר מה בעצם מברר את הטעות. הקמת מדינת ישראל מהווה סתירה תיאולוגית לעולם הנוצרי. כי הרי הנוצרים סברו שאחד מיסודות אמונתם זה שהיהודים לעולם לא יחזרו לעצמאות. וזאת משום שהם לא האמינו במי שהם רואים בו גואל, ולכן לא ייתכן ולכן ביזויים והשפלתם של היהודים לאורך הדורות, זה ההוכחה לאמיתות הנצרות. כיוון שעם ישראל חוזר לארץ, סימן שאלה גדול, אם לא סימן קריאה, מועמד נגד הנצרות. אבל מה עם האסלאם? האסלאם טוען טענה אחת, והיא שאין יותר נביאים אחרי המייסד שלהם. זהו, נגמר, אין יותר נבואה. אם תשוב הנבואה לישראל, זאת תהיה הראיה לאפסות אמונתם. מהו המקום שממנו עם ישראל והנביאים בכלל שואבים רוח הקודש? מהר הבית, מבית המקדש. ולכן הם מרגישים, כנראה, זאת הסיבה של המלחמות שלהם שמתמקדות מסביב להר הבית, הם מרגישים שזהו המקום שבו עתידה בקרוב מאוד לשרות שכינה בחזרה, והתנבאו הנביאים. ולכן הם נלחמים. אפשר לומר שאם כן, מלחמת ששת הימים מהווה איזה מין מפנה בקידוש השם של הקדוש ברוך הוא בעולמו, בתשח הוא דאג נגד העולם המערבי, ועכשיו הוא מתחיל לטפל בעולם הערבי. המלחמות שאנחנו חווים עכשיו, המלחמה שאנחנו נתונים בתוכה, משתלבת בתוך התהליך הגדול הזה. אלא שיש לכאורה על פני השטח מסרים הפוכים. אבל, ואפשר פשוט לראות את זה בשני תחומים. תחום התקשורת והתחום הפוליטי. גם השכבה הפוליטית וגם התקשורת חיים בעולם דמיוני שמתעלם מתהליכי העומק שמתרחשים בחברה הישראלית בעקבות המלחמה שאנחנו נתונים בתוכה. דברים גדולים מתרחשים, אבל יש כיסוי לדבר. יש תקשורת, יש פוליטיקאי. מה הסיבה של הדבר הזה? למה הקדוש ברוך הוא מאפשר לאיזה מין קליפה חיצונית לחסות על כל המהלך? פשוט מאוד, כי המהלך הוא גדול. וכדי שהמקטרג לא יקטרג על המהלך, ריבונו של עולם שלח את עבודה והפוליטיקאים ואנשי התקשורת כדי להסתיר את גודל השעה. אז אנחנו צריכים להודות לכל המסתירים שהם אלה שמאפשרים לאור לגדול בלי מפריע. כמו שכותב הגאון מבילנה, שהסיבה שסתרי התורה נמצאים בתוך אגדות הנראות מגוחכות בשס, זה כדי שאומות העולם לא ישתלטו על זה. אז גם כן, פה יש קליפות, אבל אנחנו צריכים להיות מודעים לכך, וזה מה שאנחנו עושים בתפילותינו ביום ירושלים, אנחנו צריכים להיות מודעים לכך שהשם גואל את ישראל, ולא רק גואל אותם מידי אויביהם, גואל אותם מידי טעויותיהם, ומידי תפיסותיהם המקובעות. דברים גדולים מתרחשים בתוך אומתנו למי שיודע להקשיב לתהליכי העומק של אומתנו. ועל זה גם צריך להודות.